תסביר. תגיד שזה ילד מקלקיליה, מתעלל בחמור, אמרת לפתח לאמא שלו. אני קשר. מה? די, חמור, די. אבא, מספיק, חלאס. די. בוא, ראית את הפצעים של החמור? אבל היא פצועה, אתה רואה? בוא ניקח אותך הביתה, בוא. מה זה? אוקיי, עכשיו. איתו, עם הילד ליד שלד. לילד קוראים עבד אל-קאדר עודה, מקלקיליה. סימנים של פצעים על כל הגוף. הילד מודה שהוא עשה את זה, עם כל הברזלים. ועוד מולנו גם נותן לו מכות עם מקל וכפות. זה אסור, נכון? אסור לגרור, נכון? שמע, בוא תראה בעצמך, זה נראה לך הגיוני לעשות דבר כזה בחייו? זה לא זה. וזהו, השותף שלי יצר איתכם קשר. הילד, אנחנו נרחיק אותו למחסום, זה קטין. דיברתי עם אבא שלו, התקנתי את ההורים שלו, הוא יפגוש אותנו במחסום, ייקח אחריות על הילד, ואתם תעזרו לנו פה. ממש פציעות חמורות יש לאתון. כן, הם משתמשים בו למכור כל מיני פירות וספרות שהוא מסיק פה בטירה. בן כמה הילד? הילד 11. לא. תראה, אני אביא לך מים, תראה. תראה מה זה. תראה, תסתכל. אלוהים. תראה מה זה. תראה. זה אתה יכול להוריד לו פה רגיל. מה? זה אני יש. זה אתה רוצה אותו? אתה גם רוצה לבוא איתנו? עבד, בוא. טוב, אתה ככה טוב? כן. אמרתי כן. בסדר, בוא. בוא ניקח אותך, עבד, הביתה. יאללה, דיברתי עם אבא שלך, עבד. לא, אבא שלו יבוא לקחת אותו. כן, דיברתי איתו, יפגש אותנו. די, חלאס, אין חמור, זהו, הלך, יאללה. יאללה, לבית, נו, לבית, בוא. בוא, עבד, בוא. בוא למחסום, בוא.